הישראלי רוצה את החטופים. העם רוצה דמוקרטיה. העם לא מאמין לראש הממשלה. העם רוצה ועדת חקירה ממלכתית. העם לא רוצה מלחמה. העם רוצה עסקה כוללת. העם רוצה בחירות עכשיו. Help us bring Israel back home now, before it's too late. It is almost too late. ימים של מלחמה, 59 חטופים בגיהנום. עד מתי נמשיך לקום לימים בהם זו המציאות שלנו פה במדינה? די, די. ממשלה